ואני רוצה להזמין לשיר הבא, זמרת שכיכבה בטלוויזיה ביאל גולן קורא לך, שתבצע את השיר הזה, בטי טיסון. והשיר הבא, הוא יהיה, הוא לא יהיה, הוא נכתב על ידי אורטל אלמוג שנמצאת איתנו כאן. אורטל, תקומי שנראה אותך. מדהימה. מעולה. והשיר נקרא היא, מדבר על מישהי שמסתתרת מאחורי הערים. היא שותקת, היא לא מדברת כמו האחרים. מי ינגן לה באהבה כשהיא שקועה בסרטים של עצמה? אמי מסתתרת מאחורי הערים, היא שותקת, לא מדברת כמו אחרים. מי ינגן לה באהבה שהיא שקועה בסרטים של עצמה? היא לא מאמינה שהיא מסוגלת, היא לא יכולה, לא יכולה ללכת. מחפשת את הדרך, עוד מחפשת את הדרך. הים שובר את גליו על החוף, היא רק מסתתרת, עדיין שותקת. מילים יוצאות מגרונה ללא קול, והיא חושבת על הכל. היא לא מאמינה שהיא מסוגלת, היא לא יכולה, יכולה ללכת. מחפשת את הדרך, עוד מחפשת את הדרך. עם דובי לילה אפלו לי, היא לא יכולה, לא יכולה חכים עצומים, מתחבט מאחורי הבריות שפוגעים בליבה מבלי לראות. אין ייאוש, אין אכזבה, היא רק נאחזת שלא תלך לאהבה. היא לא מאמינה שהיא מסוגלת, היא לא יכולה, לא יכולה מחפשת את הדרך. לא מאמינה שהיא מסוגלת, היא לא יכולה, לא יכולה ללכת. מחפשת את הדרך, עוד מחפשת את הדרך. תודה רבה לבטי טיסון ולאורטל אלמוג שכתבה את המילים המרגשות האלה. וואו, תקומי שירו אותך, אורטל. כפיים לאורטל.